החיים שלו. עם כל הגבעות האלה, מקרוב, מרחוק, עם כל אחת מהגבעות, אפשר להתייחד ייחוד נפרד. כל נקודה, כל חטיבה, כל גבעות של החטיבה, כל גדוד, כל גזרה. אולם פה בגזרה הזאת, במשק, תרשו לי להתייחד עם ארבע אותיות האלה, נון ג' ב' ה' נגבה. רגילים אנחנו שהגדות תבונה אלינו מעובי התורות, הדורות. רגילים היינו שהגדות תרדנה אלינו מרקיע אל הארץ. אולם בואכה שער נגבה, אתה מבין שהגדת אמת איננה יורדת מהרקיע לארץ, אלא צומחת מהארץ אל הרקיע. כאשר אתה נכנס לנגבה ואתה עובר פה בין החפירות, נדמה לך שאתה מבין את הכל, שאתה מבין את הטעם במערכה הזאת ואת הכוח לא של נגבה בלבד, אלא כיצד מערכה של עם מתקפלת בנקודה אחת, מתרכזת במקום אחד, ומתגלמת ברגע אחד. כשאתה נכנס לנגבה, יש ונדמה לך שאתה מבין שהנה עמדה נגבה משום שהחפירות לא היו חפירות משק, אלא החפירות של חיינו כעם. ואז אתה מתחיל, גם אלתרמן אמר את זה, נכון? ואז אתה מתחיל להבין שהנה היתרון של הבקעה הזאת מול הרכס, מול 113. הרכס ההוא, אשר עמד כולו פעור לבלוע את העמק הזה, שנגבה היא נמוכה, הוא קורא לעמק. שיתרון הכוח של הבקעה הזו היה בכל זאת, לנו יש על מה להגן. יש לנו מי שיגן ואיך להגן. אבל חברים, כשאתה נזכר בלילות אחרים, כשאתה נזכר בלילות החרדה שנגבה מוקפת כולה, כשאתה נזכר בחרדה שבלב המפקדים מעבר לשער, ברגעים שהם חשבו, אוה, אלה רגעים אחרונים לנגבה, באותם לילות שמשלט 105 נפל למצרים. כשכל זה עולה בזיכרון, אין אתה יכול לומר שאתה מבין איך נגבה באמת עמדה. מספרים רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, שבא אליו תלמידו שיצא לארץ רחוקה ללמוד תורה מפי רבי אחר. שחזר, שאל אותו רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, אגד לי בן, מה לקח למדת שם אצל אותו רבי? ענה התלמיד ואמר, למדתי שם שאכן ישנו בורא עולם. אמר לו רבי לוי יצחק, כן, זה הכל ידוע, אבל מה הלקח שלמדת? כשאתה נזכר בכל הלילות ההם, אין אתה יכול לומר רק אהבת מולדת, רק האחזות במשק שלך, רק קוממיות וגאווה והכרה. את זה הכל יודעים, כל זה נכון. זה משותף לכל אחד בכל רחבי ארץ ישראל. אבל בכל זאת הרי יש פה רבים מאוד שזוכרים שישנה אהבת מולדת, שישנה אחזות בקרקע, שיש קוממיות עד הרוח. הרי חרדנו בכל זאת שנגבה תיפול למרות כל זה, ואנחנו זוכרים מה משותף לכולם. כן, כל שאר היישובים. אך לא כולם עמדו בכל זאת כמו נגבה. למרות שעליהם את זה במשותף, אהבת מולדת ויחזות בקרקע וכל זה, בכל זאת נפלו, הוא רומס פה כנראה לניצנים, שזה פצע כאוב בינו לבין ניצנים, כמו שאתם יודעים. Yes. עד היום, לא שוכחים לו. קשה במסיבה זו להתייחד עם החוויה הזאת. כן, החוויה של הנפילה. אני אומר, אין להבין. אבל את עמידתה של נגבה אפשר אולי רק לחוש. כאשר אתה חש את האדמה הזאת בכניסה, את האדמה המחופרת, הזרוע חרדות ופחדים, אין אתה יכול להגיע למסקנה אחרת אלא שבימים ההם ובלילות ההם, ככל שהיית מוקף, בלילות ההם על האדמה הזאת התהלכה איזה סוג של אישיות סערורית שקוראים לה קולקטיב, אחדות יחד. בסערורית הזאת, למרות שעמדה על סף תאום, היא לא ראתה את המשטרה על הרכס, אלא היא ראתה את הירח שזרח בכל זאת מעל לנגבה. פחד היה עם אותו קול, עם קול זר כלשהו היה פתאום צועק או הופך לקול פנימי במגינים ואומר, עבדנו! באותו רגע אותו אדם סערורי, אותה קולקטיבית הייתה עובדת לנו. אך נגבה, למרות שעמדה על פי תאום, בקרבה לא עלה אפילו קול אחד, לא עלתה לרגע צעקה של עבדנו. מי יודע חברים אם בלילה מסוים, אם ברגע אחד מסוים, לא הייתה נשמעת פה המילה הזאת עבדנו. כי הרי הדבר היה היום ונורא כאן מסביב. אבל אז לא היינו עומדים פה כנראה במסיבה הזאת כרגע. ואם יש לומר אלו מילים, מילי איחוד לנגבה, אם מישהו ירצה לכתוב פעם דברים גדולים על נגבה, אינני יודע אם אפשר לבטא יותר מאשר להגיד, התקדל והתקדש הקולקטיב הזה, אשר נהדר ממנו הצליל עבדנו. וזאת אשר רציתי להגיד בחגיגת השחרור שנגבה, ומילה אחת לסיום, זו השיטה שלי, כן? עוד מילה לסיום. מכאן ואילך, על האדמה הזאת לא יהיו יותר מסיבות.
כשאתה רואה לנגד עיניך אותם את אנשי נגבה, והם כבר לא בני 17, לכולם מצח חרוש קמטים, כשאתה מעלה נגד עיניך שמחר הם צריכים להתחיל לקומם את ההריסות, הרי אנחנו יודעים שמחר אחרי מסיבת הניצחון